בחירס. שייב ואל תעשה עודיף. בשום תחום. אל תעשה כלום. איסור חומו להשתתף בבחירות אלו. קמחא דפסחא, קרן אוסר להשתתף? וואו. הם רוצים שאנחנו נעזוב את הגימורה, נלך לעבוד. אפרה לפומי. דאס טוירה. ונאמר, ויעדנו מלך על כל אורץ, ויעדנו חוד ושמו חוד. שאלת אותי לפני מנחה, ממה נפשך? מורונו ורבונו, איפה למי להצביע? יש לך פריטוריה מסוג זה, יש לך... כולם אוהבים, כולם ברורים, הרבוסה וזה, הנפקמינה שלי יוצא מזה, הלמייסת, החפ של הסיפור, זה בלי תוארת. אין לנו אלו דברי בן עמרו. דאס תוירה. היי זאביק, מה המצב? קיבלת את הפקס? פנו אליך מדגל על הבחירות. תעזוב איתך, כל הדינמיקה של הסטטיסטיקה הם ברף לטובתנו. העתיד, אתה תראי כמו באקדמיה, אמרתי לך את זה. החרדים החדשים, בדיוק. עזוב אותך. איפה אתה סוגר סופש? טוב, ג'וני ווקר, כאלה. טוב, סומך עליך. טוב, צ'או, יש לי פגישה. ביי. חושבים, כשהם צריכים כסף יודעים טוב לפנות אלינו. דעת תורה. לא, כמו אישה. It's nice. יא. שמעתי, הכל. לא, אגיד איזה סרואל. אין, לא. גיא נשדור. הנציג שלנו בוא מרפסת, סוגר את כל החלון שלי, סוגר. רוצה ללכת לביס משפט, ארקואז. לא, נשכי נגיד, לא. מה אמרו? גזרס הגיוס? יסגרו חדורים? סמינרים? אוי, זה שיביס קדושס? גזרס השמד. נו. אוקיי, אבל גימל, אגונס, וסס כל אשר רוחו. דאס טוירה. אח שלי, רוצה אותו בוץ? בחירות. עזב אותך פוליטיקה. כל מחור. כל. מה נשאר לנו היום? מכל היהדות. מה נשאר? הרב כדורי, רבי שמעון, קבר רחל. בקלפי? שם. איזה יום בחירות? מה זה, לכנסת? אריות. לא חשוב. בקלפי. מה אנחנו? דעת תורה.